מצלמים לכם את הבריכה. הנה הבריכה. אין דברים כאלה. זולה? את יודעת מה הבעיה בזולה? סתם, אין בעיה. איך נרד? רק נצלם? לא צריך לקו של החוף? עושה טיול רגע עם העגלה? או צריך לרדת זה, להוריד את העגלה? תשמעי, אני מצדיע לילדה הזאת, יש לה אומץ. יש לה אומץ. כל הכבוד לה. כאילו חם אבל לא מספיק בשביל, כאילו, אבל תמונה חייבים לעשות שם. רוצה לרדת רגע מה זה? תלם?